כמובן ענישה לא רק כלפי המחבל עצמו שחבל כן. שנשאר בחיים, אבל גם כלפי משפחתו. הבית חייב להרס במהירות. בית שנהרס אחרי שנה זה כבר לא שווה, זה לא אפקט. אני איתו. פניתי לשר הביטחון בזמנו, אם את זוכרת את הפיגוע שהיה ביבנה, כן. שבו נפצע קשה מאוד אזרח ישראלי, וביקשתי לנקוט במדינות הזאת כן. גם כלפי מי שניסה לרצוח. מגנים עליו. אוקיי, חבר הכנסת אוחנה קורא לליברמן להרוס את בית המחבל מהפיגוע אתמול, אף שנשאר בחיים, להרוס את בית המחבל. מדובר במקרה מוצדק, בו נדרש להרוס בית המחבל. צריך לומר, המחבל עצמו ממשפחה של אנשי מנגני הביטחון. דנה ספקטור. מה, יש לי להגיד על זה? אני לא מספיק עם הנוהל הבזוי הזה, שבן אדם נתקר בצורה כל כך חמורה, הולך לבית חולים, ואז תוך שנייה כל הקרציות, מימין ומשמאל, אתמול שמעתי את זה, אבא גלון עושה את זה, פתאום עולים ומשתמשים בו ככר לאג'נדה. הבן אדם שוכב בבית חולים, והוא עם הפמפלט שלו, אז אמיר אוחנה... דקה, צריך להרוס את הבית הזה? ברור שלא, מה, חוק מיוחד לאמיר אוחנה? קודם כל שיסביע בחוק הפונדקאות, אחרי זה נדבר. אני, זה בידע. לחלוטין, אני לא מבין מה אמיר אוחנה עושה פה. משתמש בזה, כיכר פוליטי, מה הוא עושה? לא הורסים כי זה בשטח חיי. אולי הוא יקרא קדיש כבר על הבן אדם שוכב בבית חולים? מה הוא עושה? קודם כל תן לפרוצדורה לעבוד, אם אתה כבר מדבר. תגידו, תראו את מדד הצדק הישראלי. במדינת ישראל. לא, אני אגיד לך איפה אתה חי. כאשר מחבל רוצח פה מישהו, תקשיב, שמעתי לך. לא, רגע, אבל לא יספיק לדבר. משפט. כאשר מחבל לא מצליח להורסים לו כלום, מתנחל שבנה על מטר, חרג במטר, הורסים לו את כל הבית. למה למתנחל הורסים בית שלם על מטר, ומחבל שתקע סכין בלב למאבטח להורסים לו את הבית? איזה אנשים אתם? איפה המוסר שלכם? איפה הצדק? אני לא מצליח להשתלט עליכם, אתה יכול לצעוק, זה עדיין לא אומר שהטיעון שלך מחזיק מים, זה טיעון מתוכן, לא הורסים בתים לאנשים, גם אם הוא עשה מעשה בזוי ונקלה, ואני מסכים איתך, זה גועל נפש, וראיתי את הסרטון, זה מחריד, זה מגעיל, לא הורסים בתים לאנשים. למה אתה לא יוצא נגד הריסות אחרות? מה זה איזה הריסות? בגבעת עמל? בכפר שלם? נתיב האבות? נתיב האבות? חבר, אבל שימון, רגע. עמונה, איפה הייתם? איפה הייתם אנשי המוסר הגדולים? אני אראה את המוסר הסלקטיבי. איפה הייתם? לפני שפעות הפעם נהיה אדום. תעלו את הסינק על מה שאמרתי על המונה. לא, בסדר, רגע. תעלו בבקשה ששימון נרגע. כי הוא ראיתי אותו בגבעת עמל משתולל. הממשלה שלא מחרבת בתים אזרחים. אתם דנים את זה קשור, זה סטנדרט של ירש של בתים. בשכונת הארגזים הרגו אישה. הבן שלה, הבן שלה נהרג בצד. הרגו אותה. מה הקשר? הם לא גירשו מהבית. אז אתה עושה סטנדרט אחד לכולם או לא? זו שאלה. שימון ריקלין, תראה, למרות שאני הייתי שמח... لا באמת אם הייתי יכול לתפוס את המחבל הזה ובמו ידי לשלוח אותו לעולם האמת, כן, צריך לומר, יש הבדל בין הריסה של בתים בגלל בנייה בלתי חוקית לבין הדרישה להניש מישהו בגלל שהוא דקר ולהרוס את ביתו. זה ההבדל. זה נראה לך הגיוני מה שאתה אומר? לא קשור אחד לשני. איתמר פליישמן. לא מסכים איתך. בקשר למה שאמרת, אני לא אוהב בדרך כלל את הסרטים של הפיגועים האלה, אבל עכשיו אני ראיתי אותו במקרה. כן. אני לא מצליח לראות את עצמי דוקר בלב אף אחד. אז אני רק מהזעזוע שראיתי את זה עכשיו פעם ראשונה. אסור, הייתי חייב להגיד את זה. לעניין עצמו, אני מסכים עם דנה. מדובר פה בשימוש פוליטי. חבר הכנסת אמיר אוחנה יושב בקואליציה שיש בו שרת משפטים מהימין, לראש ממשלה מהימין, ושר ביטחון מהימין. גם זה אני לא מצליח. חברים, אני לא יכול לנהל את הדיונים פה. תודה רבה. זהו. אוקיי. בסדר, הבעיה היא, וזה גם בעיה של שימון, אוקיי? וזה הכל מתחבר אגב גם לחקירות והכל איך. נתניהו עכשיו משלם את המחיר של הרפיסות שלו בעמידה מול הגורמים האלה, והוא אגב גם עכשיו רופס מול החרפה שקורית בצהל, שחלק ממנה זה הריסת הבתים, והמחיר שלה יהיה עוד קברים של אנשים. הם היחידים להאשים.